כשמדובר בחיסכון ובהשקעות, כדאי להכיר את המומחים של הבינלאומי. בגלל המקצועיות. בגלל הניסיון. בגלל היצירתיות. היצירתיות. היצירתיות, שכחתי. בוא נעשה עוד אחד, לא קרה כלום. כולם למקומות. נקודה ראשונה בבקשה. מוכן? אקשן. בגלל הניסיון. בגלל קאט, מה קורה ברכה? בגלל היצירתיות. אתה זוכר ברכה? כן, בגלל הזה. בגלל המילה השנייה. יצירתיות. היצירתיות. למען היצירתיות. בגלל היצירתיות. שכחתי. כן, גם לא קרה כלום. כשאני הולך אני שוכח. כן. אבל כשאני פה אני זוכר את זה. זה בסדר, זה קורה. חוק מרפי. אוקיי, אפשר עוד אחד? איך להגיד? בגלל? בגלל. בגלל היצירתיות של מומחי החיסכון וההשקעות של הבינלאומי, יש לכם מהיום מומחה חיסכון אישי. כי במיוחד היום אתה צריך מומחה שיבדוק ויתכנן את החסכונות שלך, ללא עלות וללא התחייבות. לתאום פגישה חייג עכשיו, כוכבית 3424. בגלל. אבל אני צריך שנייה שקט לפני, בסדר? בגלל. 3, 2. רגע, מה אני צריך? בנקאות יצירתית, הבינלאומי.